ערב טוב לכולם, תודה שבאתם לשיעור. אם העובדת הסוציאלית שלחה אתכם לפה... חיים שלך אתה נוגעת, חברה שלי יותר שבת? זה מבורך. דעת שמשפט זה לא צחוק, דעת שאת חופרת. ואני ממליץ שבחודש שכזה, לעלות מצוות. להתפלל בהשתתחות. תן לו מפה, אה? ירושלים. לא מבינה למה גם את אותו מלכה. מה הביא אותך לפה? אף פעם לא שואלים מישהו איך הגיע לצפת. ציבי, קצת הסתבכה, אני דואגת לה. אוי, מה הייתי עושה בלי קורא דיסטנט שלי, מה? לא נראה שדברים לא קורים סתם. מי שהאמת איתו, אלוהים שומר עליו.